אלה שלומדים תורה ולומדים מוסר יום ולילה ולומדים איך לנהל את עצמם ולהילחם במידות שלהם, ואתם יכולים לראות את זה אצל בעלי תשובה שהיו פראי אדם, איך נהיו פרחים ואיך הם נזהרים במעון של אחרים ואיך הם, באיזה ניסיונות הם עומדים רק לא להגיע לידי גזל, עוון ועבירה. זה לבד היה צריך להחזיר את כולם בתשובה. תסתכל מה נהיה מהבן אדם הזה, תראה מה הוא היה ואיפה הוא היום. והם תמיד יחפשו איפה אתה לא בסדר ואיפה הדתיים לא בסדר, וילכו לך בבני ברק ויצלמו לך איזה אחד בלי מסכה. לך תצלם בבלפור, אתה יכול לצלם אלפים, מה אתה מצלם פה? ואם יהיה אני יודע מה איזה יום השואה, אז הם יצלמו את חרדי הולך, ויכתבו חרדי הולך באזעקה בבני ברק. מי אמר שחרדי הזה הולך באזעקה? צילמו אותו הולך, מי אמר שזה באזעקה? מה, אתה יכול לשמוע בעיתון שיש אזעקה? קח את העיתון, תקשיב, אזעקה. צילמו, חרדי הולך. מה, חרדי לא הולך? וגם אם נגיד שחרדי הלך באזעקה, בסדר. זה העוון שלו. ושאתה נוסע בשבת, זה בסדר? מה? מה? לא הבנתי. לא שאני מצדיק את זה. חרדים, אנשים יראי שמיים, יש אזעקה ברחוב, הם מבינים את הרגשות של אנשים עומדים. אבל אם נמצא אחד כזה שלא מאמין באזעקה הזאת, והוא הולך, צריך להרביץ לו בשביל זה? תראה לעצמך שאתה תיסע בשבת, אני אבוא להרביץ לך? הרי אתה תעמוד על שני רגליים אחוריות, אתה תתחיל שתגע. מה זה הכפייה הזאת? ולמה אתה עושה כפייה? אתה מאמין באזעקה, הוא לא מאמין באזעקה. אני מאמין בשבת, אתה לא מאמין בשבת. אזעקה בני אדם המציאו! קשקוש! פה בורא עולם אמר לך שמור שבת, זה ספר התורה שלך. אתה תיתן לבן שלך לקרוא בבר מצווה בספר התורה. אתה תרקוד איתו בשמחת תורה, אתה תרקוד עם ספר תורה שעובר ברחוב הכנסה ספר תורה. אתה מתחתן על פי תורה כדת משה וישראל. אתה תקבור את אבא שלך בר מינה לאחר 120 שנה שיחיו לחיים טובים. אתה תקבור אותו בקבר ישראל, אתה תביא רב, אתה לא תביא כומר או קדי או פחה. אז מה הסיפורים האלה? מה הולך כאן? אני לא מצליח להאמין. אתה נלחם בתורה שאתה בעצמך מחבק ומנשק? מה זה? מה הולך כאן?